שלום לכל הצופים והמאזינים של COL. השבוע, שבת, י' שבט, יום עלותו של הרבי על כס הנשיאות. ובשבת זו אנחנו נקרא איך צדיק הדור, מוישה רבינו, הרבי של הדור, שולף את ישראל ממצרים, באופן של אחד מחמישו. כמו שרשי אומר שבשלושת ימי האפלה, אחד מחמישו יצאו ממצרים, ודלת חלוקים מתו בשלושת ימי האפלה, כדי שהמצרים לא ירגישו במיטתם. ובהכרח לומר שכוונת רש"י היא למשהו דרושי ולא פשט. מדוע? איך ייתכן שאחד מחמש, זאת אומרת ששני מיליון 400,000 פגורים מייסים היו שם? ואיך הצליחו לקבור אותם בשלושה ימים? ומה עם הריח? וממש טיבלך שנהיו ריקים פתאום, המצרים לא ירגישו? קשה לומר זאת. ובכלל היו כל כך הרבה אנשים שהיו רשעים ולא האמינו בגאולה? 80% מעם ישראל? ויש לא אמר בדרך אפשר שהכוונה היא ברוחניות, היות וכל נשמה אלוקית יש לה 5 חלקים, נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה. מרמז לנו הפסוק שביציאת מצרים 4 חלקים של הנשמה, נפש, רוח, נשום, חיה, היו שקועים בשלושת ימי האפלה ג' קליפס הטמאס של ממתס שער תומה. רק על ידי שליפת האחד מחמישו, זה היחיד שבנפש, אז צדיק הדור, שהוא היחיד שבדור, שולף אותם עם היחיד שבנפש, בציצית ראשם, ושולף אותם ממצרים. אבל כדי שיצאו ממצרים, היו צריכים כמה מצוות. אחת, מצוות הפסח, ואחת, מצוות אכילת מצה. הבדל ביניהם שפסח אפשר לקיים רק בזמן הבית. אבל גם בכל שנות הגלות, אם רוצים לצאת ממצרים באופן יחסי על כל פנים, גלות הפרטית, חייבים לשמור על עניין של המצה. אז בואו נראה איזה חידוש יש בפרשתנו בעניין המצות. התורה אומרת, פרק י"ב, פסוק ט"ו, שבעת ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל מחמץ, ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון ועד יום השביעי, שאסור לאכול חמץ. פסוק י"ז הוא ממשיך ואומר, שימו לב, ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. שמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם. עתיק רש"י מהפסוק את התיבות ושמרתם את המצות, הוא מסביר במה מתבטאת שמירתם, שלא יבואו לידי חימוץ. מכאן אמרו, תפח, תלטוש בצונן. הפירוש הוא במשנה, אם קרה שהבצק עברו כבר חי רגעים והוא תפח, אפשר עדיין לעכב את החמצתו על ידי שלוטשים אותו עם מים צוננים, וזה מרגיע את ההחמצה שלא תבוא. זה הפירוש הראשון. ממשיך רש"י, רבי יושיה אומר, אל תהי קורא את המצות, אלא את המצוות, ושמרתם את המצוות.
ומה ההקש למצות? אז הוא אומר, כדרך שאין מחמיצים את המצות, כך אין מחמיצים את המצוות, אלא אם באה לידך, עשה אותה מיד. מכאן הפתגם המפורסם, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. לכל יום במבט ראשון, מה שהוקשה לרש"י, שהוא הגיע לפירושים הללו, בגלל שהפירוש הפשוט של המילה מצה, מדובר על מאפה שהוא כבר אפוי, והוא נאפה תוך 18 דקות. אז אם כן, מה צריך לשומרו? אם הוא כבר מצה, אפויה, אז אין צורך לשומרה. מה צריכים לשמור אותה מגנבים ומאכברים? לכן הוא נאלץ לפרש שכאן הכוונה שמירה לאחר חי רגעים שיש סימנים של חימוץ, אז כדי שלא יבוא לידי חימוץ, יש פתרון, ילטוש בצונן. הבעיה היא שאם נאמר שזאת הייתה הבעיה של רש"י, אז צריך להבין, למה הוא לא פירש פשוט? שהכוונה ושמרתם את המצות היא להפות אותה תוך פחות מחי רגעים מהלישה, שלא יהיה תפח, לדאוג שלא יבוא לידי חימוץ. או שיכול לפרש הכוונה ושמרתם את המצות, שתהיה שמורה משעת קצירה. אבל איך הוא הגיע מהפסוק הזה למסקנה שגם בצק שכבר יש בו סימני תפיחה, אם תלטוש בצונן, עדיין אפשר לעכב החמצתו גם אחרי חי רגעים? אולי זה כבר אבוד? איך הוא הגיע מהפסוק הזה לדין הזה? הרי הוא אומר, מכאן אמרו. דבר שני, פלא, אם אמנם ישנה איזו הוכחה מתוך הפסוק, מכאן אמרו, שזוהי משמעות השמירה, אז מדוע רש"י הוא צריך להביא פירוש כה דרושי, שהכוונה היא לא להחמיץ את המצוות? למה הוא לא הסתפק בפירוש הפשוט שהוא מוכח מהפסוק? יהיה הפירוש כפשוטו, שאם תפח, ילטוש בצונן. יש לומר שההוכחה של רש"י מעצם הלשון של הציווי ושמרתם, צריכים לעשות פעולת שמירה. אילו הייתה הכוונה רק כפשוטו, אין צורך בשום פעולת שמירה. למה? אם מישהו ירצה לפרש שהכוונה היא שמורה משעת קצירה, זה בכלל לא מדאורייתא, כן? אבל אם כן, אז היה צריך להיות כתוב, ושמרתם את החיטים, אותו מצות, אם הם כבר מצות, אז זה כבר עברה הקצירה. ואם הכוונה היא פשוטו להפות אותה קודם חי רגעים, לא צריכים לעשות שום פעולה, רק פשוט להפות אותה בזריזות, לפני שהיא באה לידי החמצה. הרי בלי זה, אין לה בכלל שם מצה. אתה אומר, שמרתם את המצות. אם היא תחמיץ, אז היא הרי לא נקראת מצה. עובדה שתסתכלו בחומש, בפסוקים הקודמים, ואכלו את הבשר בלילה הזה אצלי, ישו מצות, לא כתוב שם שצריך לשמור אותם. פסוק אחרי זה, פסוק ט"ו, שבעת ימים מצות תאכלו, לא כתוב ושמרתם. למה? אם לא שמרת איזה תוך חי רגעים, זה בכלל לא קרוי מצה. אז למה הפסוק אומר, ושמרתם את המצות, צריכים לעשות פעולת שמירה?
אכן מחדש רש"י שכאן באופן חריג התכוון הפסוק לשמור את הבצק המרודד שעוד לא נאפה. מעניין, מפורש ברש"י על הפסוק ויופו את הבצק אשר הוציאו מארץ מצרים עוגות מצות כי לא חמץ, בפרק י"ב פסוק ל"ט, אומר שם רש"י, בצק שלא החמיץ קרוי מצה. זאת אומרת, גם בצק בטרם החמצתו, המרודד הזה, קרוי מצה. וכאן במקרה שלנו מתכוונים לשמרתם את המצה הבצקית הזאת, שהיא לא תבוא לידי חימוץ על ידי תלטוש בצונן, לעכב את החמצתו. וזו פעולה חיובית של שמירה. ועל פי זה יהיה מובן דבר פלא. בפסוקים של פסח מצרים, שהזכרנו אותם קודם, הפסוק לא נקט לשון ושמרתם. כתוב מצות ומרורים יאכלו, כתוב שבעת ימים תאכל מצות, לא כתוב בכלל שצריך לשמור אותם. רק מה? מדוע? כי שם היה הכל בחיפזון. אז ממילא, גם בלי דיני התורה, הם עשו את זה מהר מהר בחיפזון, אז לא היה מצב שיבוא לידי חימוץ מרוב החיפזון. הם גמרו לאפות את זה תוך חי רגעים. רק בפסח דורות, שם אין לחץ. שם ייתכן לשות את הבצק של המצות תתעצלנה, ויהיה מצב של יתפח, ולכן העצה היא, תפעיל פעולת שמירה על ידי תלטוש בצונן. ולמה זה כל כך חשוב? לכאורה, מה יכול לקרות? אם זה יחמיץ, אז זה ערב פסח. עושים את המצה בערב פסח. אז מקסימום תשרוף אותו. ואם זה יהיה בחג עצמו, אז אפשר לכסות אותו עם קערה. אם כל הבעיה הייתה חשש שמא יחמיץ, יש עצה לשרופו. רק יש כאן רמז מאוד מעניין. מצאתי בילקוט שימויני, שאומר על המילים ושמרתם את המצות, שומרם שלא תביאם לבית הפסול. מכאן אמרו, תפח תלטוש בצונן. מעניין, הפסוק הזה, ושמרתם את המצות, מדבר על מצות מצווה. כי המצות של שאר ימי הפסח, לא נורא אם יצאו לבית השריפה. כמו לחם בשאר השנה, אז בפסח אוכלים מצות. זה לא מצווה. אבל המצות של ליל הסדר הן מצות מצווה. ואיך אני יודע שמדובר במצות של ליל הסדר? כי הפסוק ושמרתם את המצות, הוא כתוב, בהמשך אליו כתוב, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם. באיזה יום? ט"ו. אז במצות האלה שאוכלים בט"ו, שהן מצות מצווה, יש עניין שלא יגיעו לידי שריפה. ולכן, אומרת לנו התורה, אם תפח בפסח דורות, שיש חשש שיתפח, אז יש עצה לעכב את החמצתו על ידי שתלטוש בצונן. עד כאן ההסבר בפירוש הראשון של רש"י. שאלה, אם כך, מה נזקק רש"י לפירוש שני? אם הפירוש הראשון הפשוט כך עונה על כל הצרכים, ויש לומר בדרך אפשר, לפי הפירוש הראשון יש פה איזה קושי. למה? כי משמע מזה שמדובר פה במצב של בדיעבד. אם, אני לא חייב להיות שיתפח, אם אני עושה את זה תוך חי רגעים, אני לא צריך לשמור את המצות.
זה נקרא מצה, בלי זה היא לא נקראת מצה. כל העניין של ושמרתם זה אם כבר התגלו בו סימני תפיחה, אז יש עצה תלטוש בצונה. קצת קשה לומר שכל הציווי הזה שמדאורייתא הוא רק על עניין של בדיעבד. זאת אומרת, התורה אומרת לי, אל תדאג, תשהה אותו עד שיתפח ואז תלטוש אותו בצונן. זה רק עצה טובה כמשמלן. לכן נוצרה הכרעה של הפירוש של רבי יושיע. יושיע אומר, אל תהי קורא את המצות, אלא את המצוות. מעניין, הלשון פה היא מאוד חריגה. הסתכלתי בתקליטור התורני, בעשרות מקומות כתוב, אל תקרי כך אלא כך. פה כתוב, אל תהי קורא. זאת אומרת, יש כאן רמז, לא רק המשחק מילים של המצות מצוות, לא רוצה להגיד, אל תהי קורא רק שמה שמבקשים ממך זה לשמור את המצות, אלא יש פה עוד משמעות לשמור גם את המצוות. מה הדמיון? כדרך שאין מחמיצים את המצות, וכאן נקודה חשובה, אף על פי שיש עצה לתקן אותה בדיעבד, גם אם לא תשמור. זה יתחיל אולי קצת להראות סימני חימוץ. אתה יכול ללטוש בצונן, אבל בכן אומרים לך, ושמרתם שלא יבוא לידי חימוץ. כך אין מחמיצים את המצוות. מה הכוונה? לא שנפספס אותה לגמרי. אם אני עלול לפספס מצווה, אז לא צריך ללמוד ממצות. אסור לפספס מצווה. כוונה יכול להיות מצווה שאם תתעכב, לא תפספס אותה, אבל אתה תחמיץ אותה. ותוכל הרי זה לתקן את זה בדוחק, על ידי תלטוש בצונן. אבל אף על פי כן, אומרים לך להזדרז. דוגמה, למשל, תפילה בזמנה, זמן תפילה הכי מהודר. אם מישהו עבר על זמן תפילה, עד חצות אפשר עוד לתקן את זה. אבל אומרים לך, תלמד מהמצות. המצות, אף אחד לא יגיד, נשאיר את זה חי רגעים, ונצפח על זה כל הזמן עם צונן. לא, אתה תרצה לגמור את זה תוך חי רגעים. אז ככה גם את המצוות, אף על פי שתוכל אחר כך לתקן את המצווה שלא, תתחמץ, אל תחמיצנה, לכתחילה תבוא במצב שלא יצטרך בכלל תלטוש בצונן. זה הפירוש השני של רבי יושיע. לפי זה, זה כבר לא משהו של בדיעבד, משהו שבא לתת לנו הוראה כללית בעבודת השם ביחס למצוות. חשוב. אם כך, למה צריך את הפירוש הראשון? כי החולשה של הפירוש הזה של רבי יושיע בשניים. א', בפשט, קשה להכיל גדר של החמצה על מצוות. מצוות אינם בצק. אם היה אומר, מצווה הבאה לידך, הזדרז וקיימנה. אבל להחמיץ שייך בדבר שהוא תופח. המצווה אינה בצק, אז מה אתה מכיל עליה פתאום? בדרך הפשט זה לא מתקבל, השוואה הזאת. דבר שני, מפורש אמרנו קודם שהפסוק הוא שמרתם קשור לבעצם היום הזה. אז זאת אומרת שזו שמירה שקשורה רק לפסח, ולא לכל המצוות שבכל השנה כולה. בגלל החולשות האלה בפירוש של רבי יושיע, לכן רש"י הדגיש וציין את שמו של בעל המאמר. רבי יושיע, שעל ידי זה שתי החולשות האלה קצת יבוארו. הפוש.
ידוע שבפסח יש מחילתא שמדבר על פסח שחל בשבת. בואו נראה מה כתוב שם. ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. זה נאמר בפרשת בעלותך, פסח הראשון שעשו בשנה השנית, שהשם ציווה אותם לעשות את הפסח במועדו. אומר שם רבי יושיע, ואפילו בשבת. אמר לו רב נתן, עדיין לא שמענו שגם בשבת. זה לא ראיה. אז מסבירים המפורשים מה ההבדל ביניהם. כי בפסח זה קורבן כזה שהוא ביניים. קורבנות ציבור, יש להם תמיד זמן מסוים. אם זה בראש חודש, אם זה בראש השנה, עצם זה שזה בזמן מסוים, אז זה חייב להתקיים במועדו, אפילו בשבת, אין ויכוח. קורבן יחיד, אף פעם לא נעשה בשבת. היחיד, יום שבת, תעשה את זה ביום ראשון, לא בוער, לא חייב בשבת. פסח יש בו שני צדדים. יש בו צד של ציבור, א', בגלל שיש לו זמן קבוע, ב', הוא נעשה בכנופיה, לא כל אחד לבד. לא ציבור של כלל ישראל ביחד, אבל ציבור גדול שיושבים ביחד ואוכלים את הפסח. מצד שני, יש בו צדדים של קורבן יוחד. זה חייב להיות ממנויו, זה חייב להיות של ביילים, לא מהלשכה, מממונו הפרטי. אז לכן יוצא עכשיו שהמחלוקת בין רבי יושע ורב נתן היא איזה צד גובר. רבי יושע אומר גובר הצד של הקורבן ציבור שיש בפסח. ולכן אפילו בשבת. ולא רב נתן חושב שבכל זאת זה קורבן יוחד. אז אפשר לעשות בהקבלה לענייננו, פילה ושמרתם, אפשר ללמוד אותה ששמרתם מתייחס למצווה יחידה. של המצה. אפשר לפרש ששמרתם מתייחס לציבור כלל המצוות. רבי יושע הולך לפי הציבור. בקשר לדבר השני, הפסוק ושמרתם מאירים את זה כבר מפרשי רש"י, לכאורה היה צריך להיות לאל. למה? יש פסוק קודם, פסוק חב ד', ששם כתוב, ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם. שם היה מתאים שיהיה כתוב, ושמרתם את המצות לחוק לך ולבניך עד עולם, זה מראה שזה משהו יותר רחב מיום הפסח עצמו. גם אחרי זה כתוב, היה כי תבואו אל הארץ, ושמרתם את העבודה הזאת, כתוב בלשון כללית. אז שמה היה מתאים לכתוב, שמרתם, במקום שמרתם את הדבר הזה, שמרתם את המצות. אבל אתה כותב את זה בפסוקים שעוסקים במצוות פסח, בנגד חמץ. אז איך זה מסתדר עם רבי יושיע? גם פה רואים דבר מעניין, שבהרבה מקומות בש"ס, רבי יושיע סובר, סרס את המקרא ודורשהו. אז גם אם הפסוק נאמר במקום של מצוות מצה, והיה יכול להיאמר במקום יותר רחב, אז סרס את המקרא ודורשהו. אז לכן לפי רבי יושיע נחלשים קצת החולשות שבפירוש הזה. אחרי שהסברנו את שני הפירושים ברש"י, מה יוראה מזה בעבודת השם? הנצחית בכל ימות השנה, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. שאלנו קודם, מה שייך לשון חומץ במצה? בדרך אכסידס אפשר לבאר את זה כך. לא כתוב מצווה, אל תחמיצנה. בטח, יש לי מצוות עשה, אסור לפספס אותה. מצווה הבאה לידך, הזדמן לך מצווה, זה לא משהו שאתה חייב. שמעת על איזה דבר, ואתה מבסוט שהגיע לך מצווה ואתה מקיים אותה.
אבל אתה מקיים אותה עם הרגשת ישות. אני עשיתי הגרויסה מצווה. ואז זה יוצר תפיחה של ישות. אז אומרים לך, אל תעשה את המצה חומץ. אל תקלקל אותה עם הישות שלך. אז מה העצה? תלטוש בצונן. יש אחד שהוא מחמיץ בגלל שהחום, ידוע שחום מביא לחיבוץ. אחד הוא חם בענייני עולמה הזה, בענייני עסקים. אז מילא, גם כשיש עניין רוחני, הוא מאוד מתנפח מזה. אז אומרים לו, תלטוש בצונן, תהיה בקרירוס. צונן זה גם מויכין. ברגע שאדם מתבונן במויכין, תפסיותו ואפסיות העולם, אז הוא מתבייש בישותו, והוא בוטש אותה בצונן. זה בקשר למצווה עשה. שעשיתי, והיא תפכה, צריך לטוש בצונן. רמז יש גם לא בעניין פסח, אבל רמז יש גם בלא תעשה, בהתקפיה. חסידות מלמדת שצריך לעשות התקפיה. לשבור את היצר הרע. ולפעמים יכול להיות שאדם עושה התקפיה, אז הוא מרגיש רוממות עצמית, או הישנו עוד איש אלוקים כמוני, שכל כך מסגף את עצמו. אז יש פסוק אחר שאומר, כי תחבוט זיתך, לא תפאר אחריך. זאת אומרת, גם אם אתה לקחת את הזית, כשקודשים אותו, מוציא שמנו, וקטשת את עצמך כדי שיתגלה הפנימיות שלך, אל תפאר אחריך, לא תתפאר אחר כך בהתקפיס שלך, כי זה יכול לקלקל את כל היציאת מצרים. ולכן, ידוע אבות של הרבי שחמץ ומצה זה אותם עתיות. רק מה? מהחץ של חמץ, אתה מגרד קצת מהרגל שלו למעלה, מחסיר ממנו קצת, אז הוא נהיה מצה. ככה זה גם בהתקפיה. מעניין, יש רמז נפלא. התקפיה אומרים על דבורים המוטורים. דבורים האסורים זה אסור, מה שאסור, אסור. התקפיה זה על דבורים המוטורים, שהם קליפס נויגה. עכשיו, איך עושים שכל הקליפס של נויגה כדונגים מסו? דונג זה אחד פחות מנויגה. היה לך קליפס נויגה? קצת הורדת מהנויגה, כלי נסקף יולה. עשית בייגלה, ביג זה נסקף יולה, בייגלה קטן, זה יוקור בעין השם, ועל ידי זה כל הקליפס כדונג ימסו, ובזכות זה מגיעים ליציאת מצרים, ולהתקשר עם נשיא הדור, עם הרבי, ולהגיע לגילוי אחד מחמישו, היחידה שבנפש, על ידי היחידה שבדור, לחיים, לחיים, קודשבס.